מה כן אפשר לעשות, מה כן יש טוב בחיים שלנו, ולחזק אחד את השני בזה. אז גדיר, את גיבורה, הבמה שלך. אז מרחבה לכולם, כיף חלקום, מה שלומכם? תודה לכם. את האמת שעבדתי על מצגת במשך כמעט חודש, ולפני שעה קרה משהו שהוא מאוד מאוד עצוב, אבל זה לא משהו שלא קורה בסביבה שלי, לעתים מאוד מאוד קרובות, אבל בסוף החלטתי לשבור את הכלים, ולבוא עם הלב שלי, לדבר ככה, בגובה העיניים. וגם נזכרתי שכשהזמנתי אתכם למפגש הזה, להרצאה הזאת, אני בעצם הזמנתי אתכם למפגש ולא ממש להרצאה. אמרתי לכם, בוא נדבר על זה בגובה העיניים. וזה בדיוק מה שנעשה היום. אני לא רק אדבר, לא באתי ללמד אף אחד שום דבר, אני באתי ללמוד מכם, לשוחח אתכם, לשמוע אתכם, להקשיב לכם. כי גם הנושא עצמו, צמצום פערים חברתיים, זה משהו שאנחנו חייבים להיות כולנו ביחד. יש אנשים שנמצאים בתפקידים מאוד בכירים, ואנחנו חושבים שיש להם את הכוח הרבה יותר מאיתנו, וזה לא באמת. אני לא חושבת שזה מגיע משם. אני חושבת שזה מגיע מכל אחת ואחד מאיתנו. אין פתרונות קסם, זה מתחיל מהלב שלנו כבני אדם. אז אני גדיר, קודם כל גדיר, ואחר כך את כל שאר הדברים. אני בת 26, ביולי אני אהיה בת 27, אני סופרת בשנים ולא בחודשים. אני מטירה משולש, לא רחוקה מכפר סבא, בכוכב יאיר. יש לי 4 חתולים שאני מאוד מאוד אוהבת, שהם כבר כוכבים, אתם מכירים אותם. אני רוצה לדבר היום על פערים חברתיים. כשאנחנו נולדים, אוקיי, אנחנו כבר נולדים עם פערים, אני קוראת להם פערים. כי מה זה פערים? אני תמיד אוהבת לחשוב שאנחנו מיוחדים, כל אחד מיוחד בדרך שלו, וכשאנחנו אומרים את המילה פער, אז זה כאילו מרגיש כמו אכזבה, או לא יודעת, או שאני אמורה לעמוד באיזשהו רף מסוים, אבל אני לא בו. יש פרמטרים ויש פער. ביני לבין מישהו אחר. אנחנו נולדים עם זה. גם העצמאות שלנו, יש לנו אולי דקה מאז שאנחנו יוצאים מהבטן של אמא שלנו, שאנחנו עצמאים, ואז בוחרים לנו את השם שלנו, את השם משפחה, את הדעת, ואת כל המקום מגורים שלנו, לא יודעת עד כמה שנים זה תלוי עם איפה אתה ומי אתה. וזה ככה מתחיל. אז הפערים האלו, החברה מגדירה אותם. אם אנחנו נחזור, מי מגדיר את הפרמטרים האלה? אז החברה שלנו. אנחנו, מי זאת החברה? כשאנחנו אומרים החברה, מי זאת החברה? זה אנחנו, אני ואתם וכל אחד ואחת מכם. אז, ולכן אני מאמינה שזה מתחיל מאיתנו, כי אנחנו מגדירים את הפרמטרים האלה. כשאתה נולד עם שם, או אתה נראה בצורה מסוימת, גם הצבע אור שלך, גם לאיזה הורים אתה נולד, עם האמא, אבא ואמא, הדת שלך, שגם בוחרים בשבילך עד גיל מסוים, אם אתה מחליט לבחור אחרת. אז אנחנו מגדירים אותם, ולכן כשרשמתי את התקציר, אמרתי שזה מתחיל מאיתנו. פה אני אעצור רגע ואני אשאל אתכם, איך אתם מגדירים פערים חברתיים? מה זה בשבילכם? כשאתם שומעים את הצמד מילים האלו, מה עולה לכם לראש? לדעתי הכל. זה מתחיל מנשים גברים, זה ממשיך לבין צבעים, שחור לבן ומה שביניהם, ערבים יהודים כמובן, אבל זה גם ממשיך בתוך כל אחד מהסגמנטים שלו, זה אומר בתוך היהודים יש את החרדים והחילונים, ובתוך החרדים יש להם בכלל את הדברים שלהם, ובתוך החילונים עצמנו יש לנו את המסורתיים, אני חושבת שכל מה שקשור בפער חברתי, זה באמת, את תיארת את זה ממש יפה, זה קשור לתרבות שלנו, מאיפה אנחנו באים, ואנחנו בשורש שלנו, התרבות שלנו עשתה אותנו לעשות את האפליות האלה, כדי להגן על עצמנו, כדי לשמור על עצמנו. נכון. עוד מישהו רוצה להגיד עוד משהו? אני חושבת שזה גם משהו שאתה יכול גם להגיע איתו מהבית, לצערנו הרב, גם מההורים שהם מנחילים לך סוג של גם נחיתות מסוימת לפעמים, קשה לומר את זה, אבל זה גם יכול לבוא מכאן. אם אתה מגיע מראש לפעמים שאתה יוצא לעולם,
כבר אתה מגיע למקום שכבר אומרים לך מראש אתה, מה אתה יכול לעשות ומה אתה לא יכול לעשות כבן אדם. וזה גם כן יוצר פערים, זה לא רק הסביבה, זאת אומרת, זה הסביבה, אבל גם הסביבה הפנימית יכולה לקבוע את זה. לא רק ה... גם אתה המשפחתי יכול לקבוע את זה. וגם בין אחים, דרך אגב, יש פערים. לפעמים אח הבכור, משקיעים בו יותר מבאח הצעיר ובאח האמצעי, וזה לא נגמר. אוקיי. אז אני חושבת ששמעתי פה את שני הדברים שבאמת רציתי לשמוע. אגב, גדיר זה... זה לא סתם שבתורה כבר הרצח הראשון היה על, על בן אחי, מה שנקרא. אבל זה מציג לנו שזה עניין מאוד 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 אנושי, הפערים האלה. נכון. אני נוטה להאמין שכשאנחנו אומרים את המילה אנושי, זה אמור להיות משהו חיובי. וכשאנחנו מסתכלים, כמו שאמרת קרן, זה אנחנו בוחרים את הפרמטרים האלו בשביל להגן על עצמנו. אני שואלת שאלה, האם זה בסופו של דבר, במבחן התוצאה, האם זה באמת מגן עלינו? כי תראי. כי תראי לי מה זה גורם. אם אנחנו קובעים את הפרמטרים האלו, ואת כל אחד שונה מהשני, אז גם אני כילדה, אני מתחילה להשוות את עצמי. תראי מה רשמו בצ'אט, רשמו את זה אין לי, אני ואחרים. אז ישירות אנחנו משווים אחד את השני, ובאיזשהו מקום זה בסדר לפעמים להשבות את עצמי למישהו אחר, להסתכל וללמוד ולהתקדם. בגילים מאוד צעירים, אני כגדיר, כשהשוויתי את עצמי לאחרים, במקום שנולדתי בו, בסיטואציה שנולדתי בה, זה לא היה הכי כיף שיש, להשוות את עצמי לאחרים. וטלי גם אמרה משהו שהוא מאוד יפה, שהיא אמרה הרבה דברים. אם אני אסתכם את זה, שזה לא נגמר, כי יש הרבה. יש הרבה, זה לא נגמר. אם אנחנו נמשיך ונגיד, זה לא נגמר. זה מסבך אותנו, אבל אם אנחנו חוזרים שוב פעם לשורש, זה אנחנו, אנחנו הבני אדם. ולכן, אני עוד פעם, את תשמעו את זה ממני הרבה, את המשפט הזה, אוקיי? שזה מתחיל מאיתנו. כי אם אני, היום, בת 26, עוד מעט בת 27, אני אגיד בת 27, אוקיי? אני מבינה את זה, אני מבינה שיש כל כך הרבה פרמטרים, ויש כל כך הרבה הגדרות, ויש כל כך הרבה פערים, אוקיי? אם אני מודעת לזה, ואם מחר אני אהיה אימא לילדים, אני קודם כל אבקש מהם, אוקיי? ללכת עם הלב שלהם, להסתכל על בן אדם כבן אדם, לפני שאני יודעת מה הוא ומי הוא ומאיפה הוא ולמה הוא ו. אני דיברתי על זה דרך אגב עם איה, לא יודעת אם איה תרצה להשתתף, אבל אני דיברתי איתה בדיוק על זה. אז אני לא אמרתי את זה, אבל אני אגיד למי שלא יודע, אתם כולכם חברים שלי, וזה הכי כיף ומחמם את הלב. אני גדיר, אני מוסלמית, אני ערבייה, אני גם פלסטינאית ואני גם ישראלית, ותמיד חברים שלי שהם לא מערבי 48, הם שואלים אותי, איך זה יכול להיות? לא יכולה להיות, הנה. נס, אני כן, אני גם וגם, אוקיי? אני גם וגם, זה נס. מי שמכיר אותי ובא ומדבר איתי, אני יכולה להסביר לו איך. יכול להיות כששומעים את זה, בדיוק בגלל הפערים, הפרמטרים האלו, זה מרתיע בהתחלה. אז אני כל הדברים האלו ביחד, ואני גרה במדינה שיש בה כל כך הרבה דברים שונים, וכשאני נולדתי, אוקיי, כגדיר, אני נולדתי למשפחה שההורים שלי גרושים, מאיפה שאני באה, אוקיי, זה לא היה הכי מקובל או הדבר שהכי הכי נורמלי, בוא נגיד, לראות, כי אז כשההורים שלי התגרשו לפני מלא שנים, 20 שנה, אוקיי, זה לא היה קורה הרבה. אז אני, כשהייתי בכיתה, הייתי בין הבודדים שההורים שלהם גרושים, וגם כשהייתי יושבת עם המשפחה שלי, כל הדודות שלי ובני דודים שלי, הם לא היו לילדים להורים גרושים. אז זה היה מאוד להשוות את עצמי לדברים אחרים. ואז אני גדלתי, אוקיי? התבגרתי ויצאתי לשוק העבודה, ואני ערבייה, וכשאני הולכת לעבוד, המקום העבודה הראשון שלי היה מקדונלדס, אז אני צריכה להשתמש בשפה אחרת, שהיא לא שפת האם שלי, בעברית. המנהלים שלי הם דוברי עברית, אוקיי? ואז בתוך העבודה אני פוגשת גם יהודים, גם נוצרים, וגם אתיופים, וגם רוסים, ואני מתחילה לגלות את העולם, ואז אני רואה שיש מלא, מלא, מלא
דברים מסביבי, ואני בסך הכל ילדה בת 17. וכשאתה גדל במקום כזה, ואתה מתחיל לגלות את העולם שלך, אתה באיזשהו מקום, בתוך הראש שלך, יש איזשהו משהו שאתה חייב להתאים, תופית, אוקיי? בלי, להתאים. אפשר להתייחס ברשותך? כן, ברור. אז אני אשמח להגיד שתי דברים ברשותך. דבר ראשון, מקודם דיברת על פערים, אני חושב שהבעיה העוד יותר עמוקה זה שאנחנו גדלים במציאות שכל הזמן מחנכים אותנו לתחרות, להתחרות בין אחד לשני, מה לא הוא יש, מה לי אין, למה הוא ממשפחה עשירה והוא ממשפחה ענייה, ואני הרגשתי את זה מאוד בסיפור האישי שלי, איך שזה מתחבר לסיפור שלך קצת, כאילו לא בדיוק אותו דבר, אבל זה העלייה לארץ. כשבאנו לפה ולא ידענו את השפה ולא הכרנו אף אחד, ופתאום אתה מרגיש שאתה צריך להוכיח את עצמך כל הזמן, אתה צריך להיות יותר טוב ולדחוף, וככה גם חינכו אותנו. לך, תלמד, תשקיע, תעבוד, ככה ממש ממש, כדי שתצמצם את הפער הזה ותהיה כמו כולם. עכשיו, הדבר השני שרציתי להגיד, זה קודם כל, כל הכבוד לך, כי הרבה חבר'ה שמגיעים מאותו רקע, מאותו היסטוריה כמו שלך, הרבה פעמים לא מוכנים ללכת לאקדמיה וללמוד ולעבוד, הרבה פעמים מוכנים לדרך שבעיניים אישית זה הדרך הקלה, הולכים לפשע, הולכים לדברים הלא טובים. אז כל הכבוד לך, באמת, באמת, אני מאוד מאוד מעריך חבר'ה שמגיעים ממקום כזה שכביכול במחאות, לדעתי פחות במחאות, ממקום של זניחות, שהשאירו אותם, של פריפריה, מקומות כאלה, ובוחרים להתמסכן ולפקוד במקום לבוא ולקום ולעשות ולראות, הנה, גם אני פה וגם אני יכול. אז זה כל הכבוד האישי שלי. אז קודם כל, תודה רבה לך על זה שהשתתפת ושאתה פה. ההשתתפות שלך היא מאוד חשובה, אוקיי? כי זה מביא אותי לעוד מקום שרציתי לדבר עליו. כשאנחנו מדברים על פריפריה או אוכלוסיות מוחלשות או אוכלוסיות שאני קצת, אני לא אוהבת לקרוא לזה שהם בוחרים. למדנו ביחד, חלק מאיתנו, אוקיי, למדנו אצל ירון, שהיה כל מיני טענות ואז הפרחנו אותן. שאמרו שסתם דוגמה ערבים וחרדים, יש כזו סטיגמה, אוקיי, שגם מהסיבה שזה מגיע מהתקשורת, אוקיי, אני עוד מעט גם מדבר על התקשורת ואיך היא מעצבת את פני החברה שלנו, ואיך זה משפיע. זה בדיוק הדברים שאתה אומר. זה לא עניין של בחירה. אתה מאמין לי שאם אני אומרת לך שאנחנו כבני אדם, אוקיי, אף אחד לא נולד ואז הוא מחליט פתאום להיות פושע. אבל יש אפשרויות בעולם הזה. אני אגיד לך עוד יותר מזה, אתה צודק, זה לא מובן מאליו. אני לא מובנת מאליו. גדיר, שום דבר בסיפור שלי ובחוויה שלי בעולם עד היום, ב-27 שנים, זה לא מובן מאליו, ואני גם לא מתביישת להגיד את זה. גם אני, כשהתחלתי ללמוד באקדמיה, זה לא היה לי כזה קל. אני יצאתי לעבוד מגיל מאוד מאוד צעיר, בשביל לחסוך כסף, וגם זה לא קרה. דרך אגב, אבא שלי בקהל, אבל הוא לא יודע להשתמש בזום, אבל הוא מקשיב לי, אני מאמינה. ואבא שלי תמך בי, ועזר לי להתחיל ללמוד. אני גרה עם אמא שלי ואח שלי בבית. ואף אחד מאיתנו לא גדל ובוחר להיות פושע, או בוחר להיות בשכונת עוני. גם גדיר כערבייה, וגם נער חרדי שהוא נמצא בבני ברק, או לא יודעת, מישהו בנתניה, ילד רוסי בנתניה, שהוא גדל או אתיופי, אוקיי? אנחנו לא בוחרים את זה. יש כוח מאיתנו, כוח עליון מאיתנו, שזה בדיוק האחריות שלו. מאיפה זה מגיע? מאיפה זה מגיע כל העניין הזה? כי אין בחרה. גדיר, אני חושבת שנכון, לא בוחרים את זה, אבל כן בוחרים לצאת מזה. בול. נכון. וזה ההבדל בין יזם לקורבן. כי אתה יכול, במיוחד שאתה גדל בשכונות כאלה, אתה לגמרי יכול להיסחף לזה, עשו לי, שתו לי, משפיעים עליי, עושים לי וכו וכו וכו. נכון. או שאתה יכול להגיד, אני לא שם. אני לא במקום הזה, מגיע לי יותר. נכון. ופה מתחילה העבודה האמיתית, ופה אני חייבת להגיד משהו, נכון, יש אנשים שיכולים להגיד ולעשות ויודעים מה האופציות שלו,
אבל יש אנשים שאפילו לא יודעים שיש להם את האופציה הזאת. נגיד, אני, אתם יודעים שאני מתנדבת בעמותת עורק, שהיא זאת שהמטרה שלה זה להגיע לאותם אנשים, לאותם מקומות בפריפריה או לא משנה איפה, לנשים עמוקות שמפחדות לצאת מהמנהרה שלהם, לנשים חד-הוריות בדואיות שגרות במדבר ואין להם בכלל תקשורת. לבוא לשם ולהקים קהילה, וזה לא לחכות שהם ימצאו את הדרך שאפילו לא יודעים איפה היא, אלא באים אנשים ואומרים, הכל בסדר, יש גם דרך אחרת, תביא יד, אני אראה לך. זה בין אדם לבין אדם. בדיוק. אז זה צריך לעבוד בשני כיוונים, אי אפשר להגיד, תפסיק להיות חלש, תקום ותלך. אני אישית, לפעמים בבוקר קמה, הייתי קמה, לפני שנה כשהייתי מאושפזת, לפני שהתאשפזתי, הייתי קמה בבוקר, לא רציתי לקום בבוקר. אני הייתי מתעוררת, והיה לי חבל שהתעוררתי. אז יש אנשים שפשוט אין להם את הכוחות, ומי שמוציא אותם, אין לך כוח פשוט, אין לך. כמה שאתה לא חזק, ואתם מכירים אותי, אני אישה חזקה, אבל לפעמים גם אנשים חזקים מגיעים למצב כזה, ואז צריך לבוא מישהו, להגיד, אני פה, אתה לא לבד, תביא יד. צריך לפעמים מסגרת. כן. גם הדמות הזאת שבדרך כלל אמורה לעשות את זה, והמון פעמים יכול להיות אפילו מורה אחד בבית ספר, שמאמין בתלמיד, בן אדם אחד שמאמין בך, והוא ייתן לך את הכוח, מה שנקרא להתקדם, וישנה לך את כל העולם. זה מספיק שיש בן אדם אחד שאכפת לו, שתן לך את המילה הטובה הזאת, שיראה לך שיש עתיד, שאתה יכול להגיע למשהו, ומספיק הבן אדם האחד הזה, ואני חושבת שאם כל אחד מאיתנו, יהיה הבן אדם האחד הזה בשביל מישהו, שהוא צעיר ממנו, או ילד, או לא משנה, או שכן, או חבר, או... אני חושבת שאפשר לעשות פה שינוי מאוד גדול, ולצערי הרב, לא כל האנשים עושים את זה, והמון פעמים אתה לא עושה את זה כי אתה גם מפחד, המון פעמים אתה מפחד, באמת. אני חושבת שרוב הפערים מושתתים על פחד, על פחד של המאחר, והמון, וגם הפוליטיקה בונה את זה ככה, אתה שומע, כל הזמן מפחידים אותך, לא עליך פצצות, תהיה רעב, את זה לא יודע, כל פעם מפחידים אותך, אז אתה חי כל החיים שלך בפחד, וזה אתה נצמד לאנשים שאתה מכיר, שנראה לך שהם כמוך בסביבה, ואתה פחות פותח את הראש, שזה גם חלק מהסיבה להרבה פערים במדינת ישראל. נכון. מה עם מה שדלי אומרת? אני רק אגיד שבעיניי, כאילו זה לא רק מספיק שבן אדם אחד יאמין בך, צריך ממש שזה גם יבוא מהמסגרת שאתה נמצא בה, כי המון אנשים נתקלים בחסמים כאלה, בסוג של איזושהי תקרת זכוכית, שאם למשל לא מתאפשר לך נגיד לעבוד הרבה, ואתה לא יכול לצאת מאיזשהו מעגל של עוני לדוגמה, אז זה לא תמיד מספיק שבן אדם אחד יאמין בך, אם יש לך את כל החסמים האלה מהסביבה רחבה יותר. וואי, רנת, קודם כל תודה שאת פה, עכשיו אני מזהה אותך, כאילו... כן, תפקיד להגיד לך, כדי כיף לשמוע אותך ממש. תודה לך. אז כל מה שאמרתם הוא נכון, ואני תודה רבה לכם, נתתם לי עוד נקודות מבט. אני לא אוהבת, באמת, כשהחלטתי לא להסתכל, החלטתי לבוא לכאן, להרצאה הזאת, ולא להראות לכם נתונים ואחוזים וכמה, לא, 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 ולא גם, לא, פשוט לא. אנחנו לא נדבר על פוליטיקה, אנחנו לא נדבר על כלום, למרות שקשה, כשאנחנו מדברים על פערים חברתיים, אוקיי, קשה לא לדבר על זה, כי אנחנו בסופו של הדבר, כמו שאמרתם, צריך לפעמים את המישהו הזה, והרבה, גם את המורה הטוב, שיגיד לי כל הכבוד לך, או ילמד, או יהיה ממש מקצוען, אוקיי? הוא צריך שתהיה לו בקרה עליו, או מישהו שידריך אותו איך באמת לעשות את זה, איך לעשות את העבודה שלו, ואז גם לבקר אותו. גם רשות מקומית, נותנים לה כסף, צריך שתהיה בקרה, שנדע איפה הכסף הזה הולך. אז לפעמים, כן נותנים את הכסף הזה, אוקיי? אבל אין בקרה. אז זה לא נגמר. אם אנחנו נתחיל לדבר על זה, זה לא נגמר. המסר של... ועוד משהו מפה, אני רוצה לעבור לעניין של התקשורת. ופה אני רוצה להזמין אתכם, להסתכל איתי. אוקיי, אחד הקורסים שאני מעבירה, אני הייתי סטודנטית בו רק לפני 3 שנים, בקורס אחד,
בשנה השלישית שלה לתואר, העבירה אותו נורית דבוש, אישה מאוד יקרה לליבי, שהיום אני המתרגלת שלה, וככה דרך אגב אני מכירה את זד, שהוא אחד הסטודנטים שלנו. זד, בן כמה אתה? אני בן 21. ומאיפה אתה? מירושלים, במיוחד מעיסאוויה. מזרח, صح? כן. אז זד הוא גם ערבי מוסלמי, בן 21, הוא ממזרח ירושלים, והוא לומד את התואר, אותו תואר ראשון שאני למדתי, והיום אני זוכה ולי הזכות ללמד אותו, אוקיי, בשפה הערבית. גם שם אני רואה את הקושי, אוקיי? ואנחנו בדיוק מלמדים אותם את כל העניין של התקשורת, ואחד הדברים שאנחנו מלמדים אותם, זה שני דברים מאוד חשובים. קודם כל, אנחנו בעידן אקווריום, אוקיי? אנחנו שקופים מכל הצדדים. ובנוסף, שבתקשורת אנחנו רואים אחוז מאוד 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 קטן מהדברים שקורים בעולם שלנו. כלומר, היום, אוקיי, מישהי שרחוקה ממני פחות מ-100 מטר, היא נרצחה פה בטירה. אישה בת 38, אוקיי, יש לה ילד. וזה לא משהו שלא, באמת, זה לא משהו שלא קורה, זה לא משהו שלא קורה הרבה פה, לצערי הרב, אני מוכרחת להגיד את זה. אבל אני הייתי חייבת לאסוף את עצמי, ולהגיע פה ולהיות אתכם. והיה לי חשוב להעלות את הנושא הזה. אני לא יודעת אם תשמעו על זה או לא. אני לא יודעת גם אם תשמעו על זה, איך אתם תשמעו על זה. מה שבטוח אולי שזה 90% שלא יפתחו מהדורת חדשות עם זה. למה? כי בתקשורת יש פרמטרים, גם בתקשורת יש פרמטרים, אוקיי? זה מחולק, מחולק לציבורי ומסחרי, ובאמצע, ציבורי-מסחרי, אוקיי? ולפני, ואחרי זה יש את התוכן. לתוכן יש כל מיני פרמטרים, בשביל שאני אגיע למהדורה, יש כמות זמן מוגבלת. איך זה מגיע? זה מגיע מבעלי המידע. מי אלה הם בעלי המידע? אוקיי? הם הדוברים ואנשי יחסי הציבור. שמישהו או ארגון מסוים מינה אותם. הם הבעלים של המידע שלו, הם יכולים לדבר בשמו. עכשיו, היחצנים והדוברים פונים למדיה, לאמצעי המדיה. תחשבו שביום, אם יש לי מהדורת חדשות של 40 דקות, כמה אנשים יש כאלה והם רוצים להגיע לשם? איך בוחרים את האנשים האלה שכן יופיעו בסוף וידברו 3 או 5 או 7 דקות על נושא מסוים, אוקיי? יש פרמטרים. יש קודם כל מרחק גיאוגרפי. מאיפה? מהסנטר. איפה הסנטר במדינה שלנו? אוקיי? תל אביב. ואז יש את הזהות התרבותית, שזה ישראלי, תל אביבי, יהודי. ככה זה מסודר. ואז יש את העניין של החדשנות. אם זה בכלל לא חדש, אין בו חדשנות, אז זה לא מופיע. ואחר כך מגיע החריגות אז מה זה אומר? שאם מישהו, אוקיי, נתקר בתל אביב, מישהו יהודי שנתקר בתל אביב, אוקיי, בטוח תראו את זה בחדשות. אין מה לדבר, אוקיי? אבל אם מישהו שהוא לא יהודי נתקר בנתניה, שזה מרחק, אמרנו מרחק גיאוגרפי, נכון? בנתניה, עכשיו פחות יש סיכוי שתראו את זה. אז מה זה, מה אנחנו לומדים מזה? למה גדיר מספרת לנו את זה? בשביל לדעת שכל מה שאנחנו רואים בחדשות, במיוחד בתקשורת המסורתית, רדיו, טלוויזיה ועיתונות, אוקיי? זה חלק מאוד קטן ומצומצם ממה שקורה בעולם שלנו, ממה שקורה 20 קילומטר רחוק ממכם. ויש לנו היום את הדיגיטל, וזה בדיוק מתחבר למילה, אנחנו בעידן האקווריום. אז אני מזמינה אותו. בדיגיטל זה גם יכול להיות מאוד מאוד גרוע, אם נכנסים לזה, וזה יכול להיות מאוד מפלג, ויכול להיות גם מאוד מאוד מחבר. אז אני מזמינה אתכם, כן, ללכת לדיגיטל, לחפש מה קורה אצל האנשים שהם לא רחוקים כל כך הרבה מאיתנו. וגם כשאתם פוגשים אנשים בכללי, דרך אגב, אני, יש לי מלא חברות שהן יהודיות וגם נוצריות, ואני תמיד מבקשת מהם, תזמינו אותי לערב חג, תזמינו אותי לקידוש,
בשנה שעברה אני עשיתי שבועות אצל חברה מאוד טובה, עשינו קידוש ביחד. היא גם באה אליי בחג, והיא ראתה איך זה עובד, מה קורה שם. ולמדנו אחת את השנייה. ומפה נוצר איזשהו חיבור מאוד יפה. הנה, תראו מה ענת אומרת. ענת, אנחנו ניפגש, אני מבטיחה. אז כן, אז ככה זה עובד. כשאנחנו מסתכלים בגובה עיניים, ואנחנו, הנה, כמו שעכשיו אנחנו מדברים, מדברים בגובה עיניים, כשאני רואה מישהו ממני, אני לא מחפש מהו ומהו. דרך אגב, עכשיו קיבלתי הודעה בטלפון, שאלו אותי בעברית, על איזה רקע נרצחה האישה הזאת. למה? כי ברגע שזה אישה ערבייה שנרצחת, תמיד זה הולך לאיזשהו רקע מסוים. זה ישרות, אתה מרגיש את, ה, את, ה, את מה הבן אדם שמולך חושב. אז אני תמיד עונה, היא נרצחה. מה זה משנה, מה התשובה שאני אענה כשואלים אותי למה או על מה, מה התשובה שתהיה שתצדיק את זה? כי אם אני אענה על שאלה כזאת, אז אני מצדיקה את זה, אז יש סיבה. אין שום סיבה שמצדיקה את זה. נחזור לעניינים, אוקיי? אני מזמינה אתכם להסתכל בגובה עיניים לאנשים, לדבר בגובה עיניים, לראות לבבות של בני אדם, להכיר בני אדם, ולא יהודי, ערבי, דרוזי, מוסלמי. זה, אמרתי שאין פתרונות קסם, ואמרתי שזה מתחיל מאיתנו, ובדיוק לזה התכוונתי. ועכשיו אני אשמח לשמוע מכם, מה דעתכם, מה אתם חושבים, מה אתם יכולים ללמד אותי, איך אני יכולה לשפר את עצמי, איך אני יכולה לשפר את עצמי כגדיר, ואיך אני יכולה לתרום לצמצום הפערים הזה, שמחר כשאני אהיה אימא, אגדל את הילדים שלי גם עם ערכים כאלו. אז אני, פה יש גם כמה הורים בקהל, אני אשמח לשמוע מכם וללמוד מכם. אני יכולה להגיד משהו? כן. קודם כל, תודה, זה היה מרגש לשמוע אותך. את יודעת שחיכיתי מאוד להרצאה שלה, למפגש הזה. שומעים אותי טוב אגב? כן. עם אוזניות? סבבה. מהממת. ובהמשך לשיחה שלנו, השבוע שעשתה לי, כאילו כל השבוע חשבתי על השיחה בינינו, ואיך מתנהגים אחד לשני כמו בן אדם, ואני חושבת שבסופו של דבר, אני בתור יהודיה ישראלית, אימא, רעיה, ובן אדם שגר פה באופן כללי, מנסה מאוד, כמו שאמרת, לחנך גם את הילדים שלי, וגם לחיות מתוך איזושהי אמונה שכולנו בן אדם, וכולנו שומעים ומגיע לכל אחד הסתמנות, כל אחד יש לו את ה... תיק האישי שהוא סוחב על הגב שלו, ואתה אף פעם לא יודע מה בן אדם עבר לפני שאתה באמת מכיר אותו לעומק. וזה צריך להיות משהו שאתה, הרבה פעמים אני למשל מתבאסת מהתנהגות של מישהו לידי, ואומרת, יאללה, כאילו, בא לי גם לחתוך ברמזור, בא לי גם, לא יודעת מה, לגנוב, בא לי להיות בן אדם הזה שלא פרייר, שלא דורכים עליו, שלא רוקשים אותו בפקק ברמזור. אבל אז אני אומרת לעצמי, אני יכולה להתנהג רק איך שאני חושבת שזה נכון להתנהג, זאת אומרת, אני יכולה לעשות את מה שאני חושבת ולחנך את הילדים שלי ולהיות בן אדם יותר טוב כלפי הסביבה שלי, זה התשובה שלי לגזענות ולרוע ולאווירה הזאת שיש פה לפעמים של לעלות אחד על השני כדי להצליח כאילו על חשבון מישהו אחר, אפילו אם זה סתם, אני נתפס לקטע של הרמזור פשוט כי... כל ערב אני חוזרת הביתה ומקבלת עצבים ברמזור, אומרת לעצמי, יאללה, כאילו, איזה מין התנהגות זאת שאתה לא אכפת לך מאף אחד אחר, אתה קודם כל כולה להגיע הביתה עוד דקה, עוד שתיים, זה לא באמת מציל חיים זה שכנף את הרמזור. אז אני חושבת שזה נורא קלישה, אבל אנחנו בסוף צריכים להתחיל את השינוי אצלנו בבית, ואנחנו צריכים להתנהג כמו שצריך כלפי אחרים, אנחנו צריכים להיות בני אדם טובים, אנחנו צריכים ללמד ילדים שלנו להיות בני אדם טובים, ולחכבות ולהשתדל באמת להקיף את עצמנו באנשים האלה ולהתעלם ממה שקורה, זאת אומרת, זה מין בועה כזאת לפעמים מרגיש, אבל זה באמת כאילו שומר אותך שפוי, כי אחרת אתה כאילו מגרדים לך את האור בפומפיה כל פעם שאתה פותח את החדשות. אז אני את חלקת האלוהים הקטנה שלי אנהל ביחד עם הבן זוג שלי בצורה שאנחנו חושבים שהיא הכי נכונה לילדים והכי מתאימה והכי מתחשבת בסביבה שלהם, אם זה... בצורה אקולוגית, ואם זה בצורה חברתית, ובאמת כאילו לראות כל אחד בתור בן אדם, וכל אחד אתה יכול ללמוד, וכל אחד אתה יכול גם, סליחה,
לתרום לו, ואתה אף פעם לא יודע מי, מה שנקרא, גר לידך, עד שאתה לא באמת נכנס לעובי הקרוב ומכיר את האנשים, ויודע איזה סיפור חיים יש להם, ואיפה הם צריכים אותך, ואיפה אתה יכול לעזר בהם. אני גדלתי גם לזוג הורים גרושים, ואצלי זה היה לפני 40 שנה כפרה, גם בפבלי בתל אביב, זה לא היה מקובל. ותמיד הרגשתי לבד, כאילו, תמיד הרגשתי שאין, אף אחד לא מבין אותי, אני לבד בעולם, המשפחה שלי מפורקת. עד שאתה גדל ואתה מבין שכולם יש להם את התיק שלהם, וזה לא, אתה תדאג לחיים שלך שיהיו כמה שיותר טובים וכמה שיותר מתחשבים בסביבה, ובסוף זה יחזור אליך, כי ככה זה הדרך היחידה. זהו. אז תודה. גדיר, אני רוצה לענות לך. אני רוצה לענות לך, גדיר. היה תודה לך, קודם כל. סליחה. אני פשוט חיכיתי וחיכיתי, ואני חייבת לענות לך, גדיר. ואני עונה את זה, קודם כל, אני, כשראיתי אותך בפעם הראשונה בחיים שלי, התאהבתי בך. אני לא נוטה להתאהב בבחורות, אבל זה קרה. ואני חושבת שיש לי משהו אחד פשוט להגיד לך. אני חושבת שהאנשים שגידלו אותך, האנשים שסובבים אותך, עשו עבודה מעולה, מכיוון שאת עושה בדיוק מה שאת צריכה לעשות. אנחנו לא יכולים, אני לא יכולה לתת לך עצות לשיפור, כי אני באמת חושבת שאת עושה דברים מדהימים. זה מתחיל מהגשר שאת נכנסת לבן אדם ללב ולא מאפשרת לו להתעלם, ואז את גם יוצרת איזושהי הנגשה למי שאת, כלומר, אני חושבת שרוב האנשים שככה זוכים להכיר אותך, הם ילמדו דבר אחד או שניים שאולי הם לא ראו עד היום, אני לפחות מדברת על עצמי. אז א', אני לא רוצה לייעץ לך, ואין לי מה להגיד לך להשתפר, פשוט חושבת שעשו איתך וחד עבודה טובה, ואת עשית עבודה טובה גם בעצמך, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, ואני ממש כאילו ככה, שמחתי לשמוע את הדברים, ונשמח לשמוע עוד כמובן. תודה. אני אוהבת אותך גם. תודה, עדית. ואני גם מדבר. כי אני תמיד מדברת, אז אני אמשיך לדבר. אני אומר שגדלתי בבית מאוד ציוני, מאוד מאוד ציוני, בסבתא שלי הייתה ניצולת שואה, יצאה מאושוויץ, מכל העולם, אבא שלי מרוקאי, אמא שלי צ'כית, אני הכי מורבבת שיש, אין יותר כאילו מורבב ממני, מה שנקרא, לפני שנים, וגדלתי בסביבה מאוד גזענית, תמיד דיברו על האשכנזים, דיברו על הספרדים, דיברו על זה, כולם רבו עם כולם, אני יצאתי במקרה לבנה, יכולתי גם לצאת שחורה באותה מידה, כן? ואז החיים שלי היו נראים אחרת, במקרה יצאתי לבנה, אני חצי-חצי, בדיוק יצאתי ככה באמצע. בכל אופן, מה שרציתי להגיד, שהייתי מאוד ציונית כל חיי, ובאמת, כאילו, אדמה וישראל, והעבירו לי את זה כל החיים, כמה זה חשוב. ואז באיזשהו שלב, בגיל מסוים, אני עדיין חושבת שזה חשוב, כן? אני אוהבת את המדינה והכל. אבל באיזשהו שלב הבנתי שבהבנה עמוקה שכל בן אדם רוצה להיות מאושר. וזו האמונה שלי, שכל בן אדם באמת רוצה להיות מאושר, ולכן אני שונאת את כל הפחדים והשנאה שדיברתי עליהם. כי אני לא מאמינה שבן אדם נולד ורוצה שיהיה לו רע, ורוצה לסנוב, ורוצה לרצוח, ורוצה להפיץ ולגנוב וכל הדברים האלה. לא מאמינה, אני מאמינה שבבסיס אנשים רוצים להיות מאושרים. ולכן כל פעם שאני שומעת שנאה מסביב אני מזכירה לעצמי, גם אותה בחורה שגרה בטירה רוצה חיים מאושרים, ורוצה להצליח, ורוצה להגיע לאוניברסיטה ולחיות חיים טובים, גם אני רוצה שהבת שלי יהיה לה חיים טובים, וזה תמיד לנגד עיניי, וגם שפתאום עולה לי השד האדמתי והפוליטיקאי והזה, אני תמיד מזכירה לעצמי את זה, זה מה שמנחה אותי תמיד, שכל בן אדם רוצה להיות מאושר, גם זעיד רוצה להיות מאושר, גם טלי רוצה להיות מאושרת, עידית רוצה להיות מאושרת, כולנו רוצים שיהיה לנו טוב בחיים האלה. ואני חושבת שאם כולנו נחזיק במקום הזה, ונזכור שיש מסביבנו גם בני אדם שרוצים שיהיה להם טוב, המדינה הזאת תתקדם. אני חייבת להוסיף דבר נוסף, שהמדינה אכן מתקדמת, וההוכחה לזה זה המפגש הזה. אני יכולה להגיד אותו דבר כמו עידית, ראיתי אותך, התאהבתי בך ישר, ואפילו לא היה פה שום מה שנקרא שום מחסום, זה ישר, התחברתי ישר ללב, ולא היה פה, ואני רואה את זה, ואני רואה את זה כשינוי, כי אני חושבת שאנחנו כן, לדעתי, עוד, אני מקווה מאוד לפחות שעוד 10 שנים היום, עוד 20 שנה מהיום, השיח פה יהיה שונה. אני מאוד מקווה. אנחנו כולנו, אני דור שני בארץ, יש כאלה שהם דור ראשון עדיין, כמו טניה, כמו יבגני, זה מתחיל, מה שנקרא, להתקדם, יש אנשים שנמצאים פה כבר 10 דורות בארץ, כן? אני מקווה מאוד שאנחנו בכיוון נכון. אני מאמינה שכן, אני חושבת שאנשים מתעוררים ומבינים לאט לאט את זה, אני מאוד מקווה שזה ככה. זה מה שיש לי להוסיף למקום הזה.
אני רוצה להשלים משהו, שזה גם מתחבר גם למה שטלי אמרה וגם מה שאיה אמרה. אני חושבת שברגע שאנחנו נצייד את הילדים שלנו בארגז כלים, מה שאנחנו לא קיבלנו, אני לא קיבלתי ארגז כלים, לקבל את האחר ולראות דגל גאווה, תלוי מבעד למרפסת של השכן שלי, אבא שלי, כל פעם שהוא בא אליי לבקר ורואה את זה, הוא עושה ככה. הוא... גדלתי בסביבה מאוד מאוד גזענית ומאוד לא מקבלת ומאוד כאילו אטומה וחשוכה ואני ידעתי מה אני לא רוצה להיות ומה אני לא רוצה להביא את הילדים שלי ואני חושבת שמיום ליום שאני מחנכת את הילדים שלי לקבל את האחר וזה עוד פעם זה אין פה זה עניין של שחור לבן יהודי ערבי כל קהילת הלהט"ב והילדים שלי כבר אני מדברת איתכם על ילדים בני 10 ו-8, שהם כבר יודעים, שהם כבר היו בשתי חתונות של לסביות, לצורך העניין, והם כבר יודעים מה זה אהבה אחרת, והם כבר, והכל, והם יודעים לזהות ערבי שנמצא, והם יודעים גם לדבר את השפה, והם יודעים לזהות את השפה. אז אני אומרת, ברגע שאנחנו נלמד אותם את ארגז הכלים כמו שאנחנו רצינו ללמוד, חושבת שקצת הפערים, ואז באמת החזון של טלי יתממש, שתוך 20 שנה זה לא יהיה. אבל זה חלקת האדמה שלנו לחלוטין, ויש פה בערך משהו כמו כמה וכמה הורים, כמו איזה 10 הורים, שכבר יכולים לעשות את השינוי. אז זה לגמרי מתחבר גם לדברים של איה וגם לדברים של טלי. אני חייבת להמשיך את הקו הזה לגבי הכלים, הכלים הם חשובים, אבל בתור הורה, אתה לומד את זה מיד מהילדים, שאם אתה לא עושה את מה שאתה אומר, המסר לא עובר. אתה יכול להסביר 1,000 פעם, אבל אם אתה בעצמך, הם קולטים את זה מגיל 0, מיד. עכשיו, זה... פתאום עלה לי סיפור שאני מאוד דחקתי אותו לפינה ורציתי לשתף כי גדיר אמרה מה אנחנו, איך אנחנו יכולים להעביר את זה לילדים וגם טלי דיברה מה יקרה עם הדורות הבאים וגם בכלל בתור הורה אז קודם כל דוגמה אישית ובכלל בחיים אני חושבת אתה יכול לדבר כמו שלימדו אותנו אם אתה don't walk the talk אז אף אחד לא יקנה את זה וילדים הם הכי מבינים בזה הם ישר קולטים את השקר וזיוף, ואיך שאתה מתנהג, הם סקרנים, אבל הם גם, כאילו הם לומדים ככה את העולם, ככה הם לומדים מההורים איך להתנהג, ואני חייבת לשתף איזשהו סיפור לגבי זה, אני 25 שנה בארץ כבר, כן, ורק לפני 3 שנים בערך, כשהייתי בבית ספר יחד עם הגדול שלי, אני חטפתי רוסייה מסריחה. כשהילד שלי היה לידי. על מה? כי הערתי לי איזשהו ילד משהו, ואימא שלו עמדה ליד ואמרה, מי את שתדברי מילד שלי, רוסייה מסריחה, מסכנה. עכשיו, אני הייתי באלם ולא אמרתי לה כלום. הילד שלי לא, הוא הבין שמשהו קרה, הוא ככה, הוא היה בסביבה, ואז הוא רץ אליי, כי הוא, מה זה, נשמה, הוא ראה שמשהו קורה, הוא לא הבין מה, אבל הוא בא לעמוד לצידי. ככה הוא מסתכל, הוא רואה שהיא אומרת משהו, אבל הוא לא הבין בדיוק מה היא אמרה. ואז, ואני הייתי, כאילו, בהלם, כי אף אחד לא אמר לי דבר כזה, בחיים, וגם במיוחד שאני כבר הרבה שנים בארץ, כאילו מה, אני עדיין רוסייה? כאילו מתי אני אהיה יהודיה כבר? בקיצור, אריאל שואל אחר כך, אמא, מה היא אמרה לך? מה קרה שם? אז קודם כל לא אמרתי לו, לא חמוד, לא קרה כלום, אל תדאג, הכל בסדר, העולם שלם ומושלם וכולם אוהבים אותך, לא אמרתי לו את זה, אמרתי לו את ההפך. האישה הזאת אמרה כללה שהיא אומרת שאני זבל, שאני בן אדם שאני זבל, מסריחה כמו זבל וככה צריך להתייחס אליי. הסברתי לו את המשמעות ואמרתי לו תהיה מוכן שתשמע את זה גם על עצמך למרות שאתה יליד פה, אבל אתה שונה מאחרים בתרבות, בחינוך, במי שאתה, במה שקיבלת מאיתנו לטוב ולרע.
ותהיה מוכן שתמיד יהיה מישהו, לא משנה איפה תהיה, שינסו להגיד לך דברים רעים. אבל זה מה שזה אומר, זה מה שהיא חושבת על עצמי. ואז הוא אמר, הוא הסתכל עליה ככה, אמא, את לא זבל, את יודעת את זה, נכון? אמרתי לו, כן חמוד, אני יודעת את זה, זה בסדר. ואז הוא אמר, אבל למה לא ענית לה? אמרתי לו, אין לי מה לענות לה. מה אני אגיד לה, את אותו דבר? אז היא ממשיכה בדרכה, ואנחנו בדרכנו, והכל בסדר. יש דברים שאי אפשר לשנות בחיים, אבל אתה צריך לצאת מזה בכבוד, ולא לתת לך להשפיע את זה עליך. וכשאתה הורה, אתה חווה את זה המון, וילדים רואים את זה, וזה לדעתי, כמו שאומר, החינוך מתחיל בנו, קודם כל החינוך של הילדים. וטוב שאנחנו פה הורים, יש לנו ילדים, נכון? אבל בחרנו להיות פה, אז זה מה שהוא אומר לגבינו, ולכן יש תקווה. נכון. אתם יודעים, גדיר, אני רוצה גם להתייחס, אני מתנצלת שאני בלי מצלמה, ככה אחרי הרדמות ומחוסלת מהיום הזה. קודם כל אני רוצה להגיד לך שאת נורא מרגשת אותי, ונורא כיף לי לשמוע אותך. את נורא מיוחדת בנוף, ובאמת כמו כל הבנות פה, גם אני התאהבתי ממבט ראשון. אני חייבת להוסיף על מה שקרן אמרה, שדיברת על לחנך ילדים, אז מבחינתי זה לא ללמד אותם שככה עושים, אני גם מוסיפה לטניה, אלא גם באמת לחשוף אותם. אני חייבת לשתף איזה סיפור, שאני במקור מהפריפריה, מהרד, ואחותי גרה במתגוררת בדימונה. בקיץ אני הבאתי את הבת שלה הקטנה, היא בכיתה א' עכשיו, לישון אצלנו כמה ימים. והבת שלי, בת 4, דיברה איתה על זה שיכולה להיות משפחה של אמא ואמא, אבא ואבא, ואמא ואבא. והיא פשוט הסתכלה עליה, והתחילה לצחוק, והיא לא הבינה על מה היא מדברת. היא הסתכלה כאילו, חשבה שהיא כאילו עובדת עליה, היא כאילו באמת לא הבינה על מה מדובר. עכשיו, זה לא שאחותי, לא יודעת, היא שונאת הומואים או נגד להט"בים, זה פשוט לא קיים בסביבה שלהם, אז היא לא מכירה את זה. והבת שלי מכירה את זה כי יש לה בגן זוג אבות, וזה לידה. וכנל ביחסים של יהודים ערבים, הייתה לה סייעת בגן שהיא הכי אהבה ואני הכי אהבתי, והיא ראתה כמה אני תמיד מחבקת אותה ואוהבת אותה, וכמה זה כאילו ברור, כי זה לידינו, וכשמכירים וזה לידינו, אז זה הופך להיות לגיטימי. ואם זה רק מרחוק, להגיד, כן, גם החרדים הם בסדר, אבל לא להפגיש ולא להכיר באמת, אז זה נשאר ככה. אבל אם אתה חי שזה לידך, גם גייז לידך, וגם יהודים וגם ערבים ו... נוצרים, והאנשים האלה סביבך, ואתה לומד להכיר אותם, ואתה מבין שהם לא מפלצות, שהם כמוך. ושם זה פשוט זה, החשיפה. גדיר, אני יכול להוסיף משהו? לא, אני חיכיתי שאתה תדבר, רק שתדע, אני ממש חיכיתי שאתה תדבר. האמת שאני אגיד ככה, כולם פה דיברו פחות או יותר באותו קו, זה נחמד לשמוע מגוון דעה. אני חייב למה שנקרא, אני אגיד שני דברים. אחד, אולי זה יהיה קצת לא נעים לאוזן, אני מקווה שזה יהיה כן נעים, אני אשתדל מה שנקרא להגיד את זה בצורה הכי עדינה שאני יודע, והכי, מה שאני באמת מאמין בו. קודם כל, אמרת בהתחלה משהו שמאוד מאוד התחברתי אליו, אמרת, אני קודם כל גדיר, וככה אני, וככה אני גם מחנך את הבנות שלי, וגם הרבה מאוד מהסביבה שלי, שסביבה דתית מאוד, ככה הם מתנהגים. זאת אומרת, אנחנו לא, לצורך העניין, אשתי, בסדר, עובדת במפעל עם פלסטינאים, אנחנו לגמרי, מה שנקרא, איתם, הכל ביחד, אפילו חגים, הרמות זה, אומנם לא באים לנו הביתה, כי יש איזושהי בעיה להכניס אותם, אבל לגמרי אנחנו משתדלים לעשות דברים ביחד, והכל זה יש לילדים שלי, בבית ספר דתי, דרך אגב, יש זוג, מה שנקרא, של הורים שהם אבא ואבא, זאת אומרת, כל הדברים שאמרתם פה ישנם, אבל, ופה אני מגיע לאהבה גדול, אמרת גם, אני מגדירה את עצמי כאישה, כערבייה, כבת לאום פלסטיני,
ואני גם אומר, ופה אני אומר את הצד השני, יש הבדלים, ואסור לטשטש אותם, ההבדלים לא אומרים מי יותר ממי. זאת אומרת, פה זה כבר משהו אחר. אני כן מלמד את הבנות שלי ואת עצמי, וכך אני גם מאמין. יש נשים ויש גברים, יש ערבים ויש יהודים, יש מוסלמים ויש יהודים ונוצרים, יש ויש ויש ויש, אבל, ופה זה אבל גדול וחשוב, זה לא אומר שמישהו יותר ממישהו, או מישהו, זאת אומרת, אין תחרות בין האנשים, אבל בהחלט צריך לא לטשטש את ההבדלים. זה מאוד חשוב. למה לא לטשטש את ההבדלים? זה עניין של אמונה, של האמונה שאני מאמין בה, עניין של אמונה שאיך שאני חושב שנוצר העולם, ואיך שאני חושב כמו שיש הבדלים בין בעלי חיים וחי, צומח דומם ובעולם, וגם בפסיכולוגיה שלנו, איך שאנחנו מבינים דברים, למדנו את זה גם כן בקורס עם מי שאיתנו, יש הבדלים בין דברים, וצריך להבין את זה, וצריך זה משהו שהוא לא, אנחנו בוחרים להגיד שיש הבדל, כי יש הבדל, בסוף בין עץ למתכת יש הבדל, כמה שנרצה להפוך את זה ולהחליף את זה ולשנות את זה, יש הבדל. מה יותר ממה? זה כבר עניין שהוא לדעתי פה הטעות. זאת אומרת, אם אני עכשיו הולך למישהו אחר ואני אומר לו, אני יותר ממך או אני יותר טוב ממך, אז זה לא נכון. לי יש תכונות שאין בך ולך יש תכונות שאין בי. ויכול להיות שיש תכונות שצריכה יותר חזקות ואצלי יותר חלשות, ויכול להיות כל הרבה הרבה דברים. אבל זה לא אומר איזה משהו שאני יותר טוב ממישהו. אני אקח לדוגמה, צורך העניין, אני באתי לשמוע אותך, גדיר, בדיוק בגלל העניין הזה, של אני לא מכיר מספיק אנשים, מה שנקרא מהסביבה, שהם לא אני, או שהם לא דומים לי במידה מסוימת. ולכן אני בא להכיר את הבן אדם כאדם. אבל מצד שני, אני לא רוצה, גם במהות שלי וגם בחינוך שלי, לטשטש את זה שיש הבדלים. ואז מכאן כבר יש לזה את המשמעויות של זה, שלדעתי זאת לא הבמה, ואם ניכנס למשמעויות, אז פה מתחילים להיכנס לוויכוחים שלדעתי זאת לא הבמה, אלא פה הבמה זה לחבר, ולא לדבר על דווקא הניתוקים. אני רוצה להגיד תודה, גם לטניה וגם לגדיר וגם לכל מי שלוקח. אז נועם, אני מאוד מודה לך שדיברת, מאוד גם על הכינות ועל היושב, זה מאוד כיף. כי זה בדיוק העניין. אם אנחנו לומדים קודם כל להקשיב, אז זה באמת פתרון קסם, כי זה באמת, אנחנו, בחברה שאנחנו גדלים בה, הקשבה זה לא משהו שמאוד קל לעשות, אבל מזה זה מתחיל, ואתה באמת סיכמת אותי מאוד יפה. אני חושבת שאתה לא סתרת שום דבר מה שאני אומרת, להפך, אתה באמת סיכמת, כמו שאמרו פה. אני אמרתי את זה, אני גם פלסטינאית ואני גם ישראלית, וזאת אני, אי אפשר לטשטש, אני גם וגם, אני גם אישה, אני גם, אני הכל ביחד, וברור, אני גם נגד לטשטש את זה, אתה יודע למה? כי אני מאמינה שאם אני אטשטש את זה, כמו שהייתי, כמו שאמרתי גם בהתחלה, כשהייתי יותר צעירה, חשבתי שאני צריכה להתאים, אני צריכה להתאים את עצמי לסביבה, ופה, כשאני אומרת להתאים את עצמי, אז זה אומר שאני אשנה את הערכים שלי, אני אשנה את מי שאני, אבל לא, כשאני מודעת, כמו ששרית אמרה, אוקיי? כשאנחנו מודעים וחושפים וחשופים, כשאני בתור גדיר, כשהייתי צעירה ומתבגרת, כשהתחלתי להיחשף ולהיות מודעת שיש עוד דברים, יש עוד אנשים, יש עוד סוגים, יש עוד חיים, יש עוד עולם מסביבי, והתחלתי להיות מודעת, אז אני נחשפתי. וברגע שנחשפתי, התחלתי לחקור. אז ברגע שמלמדים את הילדים שלנו לחקור ולדעת, וכמו שאמרת בבית ספר של הילדות שלך, של הבנות שלך, יש גם, ושל הילדים שלך, אוקיי? שיש גם וגם וגם, אז זה בסדר שהם רואים את זה, אבל הם יודעים גם מי הם, וגדלים בצורה מסוימת. אני מאוד מבינה אותך, אני גם מבינה את המילים שאתה לא אומר, ואני מאוד מכבדת אותך על זה, כי גם אני ככה. אבל אני לא מסכימה איתך במשהו אחד, שאין משהו מעל משהו. אני חושבת שיש משהו מעל הכל. בני אדם. קודם כל, בני אדם. בן אדם, זה מעל הכל. כי ברגע, כשאני אומר, אני קודם כל בן אדם, אני קודם כל לב, ואני ככה באמת במבט הראשון, במקום הראשון, שאני באה ומדבר עם מישהו חדש, שאני פעם ראשונה מכיר, ואני מסתכל עליו קודם כל כבן אדם, לא על הכיפה, לא על החיג'אב, לא על שום דבר, לא על הצבע אור, על כלום, אני מסתכלת עליו, אני רואה בן אדם, זה מקל עלינו בכל הדברים
האחרים, ואז יותר קל באמת להקשיב ולהכיר ולשמוח ולהכיר לשמוע וללמוד. אז זה הדבר היחידי שאני לא מסכימה איתך, אני לא יודעת אם עכשיו אתה מסכים איתי, אבל להיות בן אדם זה מעל הכל. תודה. אני חייבת להגיד שלא להסכים זה גם בסדר. נכון. אני רוצה לעטוף את הדברים שדיברנו, דברים כל כך לא פשוטים, אבל אני באמת רוצה להודות לכם על השיח הזה. אני רוצה להודות לגדיר שהיא פה בשבילנו כדי לחזק אותנו. אני מקווה שאנחנו גם חיזקנו אותך, ואני תמיד אומרת, אנחנו לא רק דבר אחד, אנחנו גם וגם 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 וגם, אתם דיברתם על זה, וזה מצוין, כי אם היינו כולנו אותו דבר ולא היה הבדל, לא היו אנשים, כאילו גם נועם אמר את זה, אפשר לבוא מזה מכל זווית, אבל בגלל ההבדלים יש התפתחות, בגלל שרוצים לגדול יש התפתחות, אבל היופי שאנחנו נעשה את זה ביחד, כי כשאתה בחיבור עם מישהו, וכל אחד שונה, ובחיבור נוצר עולם חדש. וכמו שבזוגיות, שנולד ילד חדש, עולם חדש שלם, גם ביחסים נולד משהו חדש, וכל מה הרגש יש לו גם מקום, האנרגיה היא לא הולכת לשום מקום, אבל היא נוצרת ממשהו, מחיבור, מאיזשהו משהו שפוגש משהו אחר, ואז נוצר משהו חדש. אז בואו נשתמש בהבדלים שלנו כדי לחזק וליצור דברים יפים חדשים. ותודה רבה לכם. רגע, אני חייבת להגיד משהו לגדיר. עוד? ההרצאה שהייתה, מבחינתי יש הרצאת המשך לסיפור הזה, שאני, כמי שלומדת שיווק דיגיטלי, רוצה להסתכל על מגזרים שונים ממני, כדי לעשות שיווק יותר טוב, ואת חייבת להרצאה עכשיו. זאת אומרת, מבחינתי, בואי, לא, לא, יש עוד חובות. התשובה היא כן, אני מבינה שאת רוצה להגיד לי כן, הכל טוב. צריכה לחשוב על זה, עידית, בלי לחץ. לא, אני מבטיחה. תני לה לנשום. אני מבטיחה. את רוצה להגיד משהו על רמדאן? כן, מחר מתחיל רמדאן. קודם כל, בוא, חבריי היהודים, בוא נגיד את זה פעם אחת, אני לא אחזור על זה. רמדאן זה לא חג. אוקיי? רמדאן זה חודש, והוא חודש שקורה, שהמוסלמים, אוקיי, צמים במשך חודש שלם. זה יום כיפור שנמשך. כן. בואי, גדיר, זה לא באמת צום, זה אתם מתחילים בבוקר, מסיים בערב, זה לא... סתם, אני צוחקת. כן, את רוצה שנריב על זה עכשיו? לא, לא, אני צוחקת, זה באמת נאמר בתור בדיחה. לא, לא, הכל אני צוחקת. אני גם צמה כל יום בין ארוחות, מה יש? זה חודש ימים, זה מתחיל מ-4 בבוקר ונגמר ב-8, או 7:30, 8, זה תלוי אם אנחנו בקיץ או בחורף. תחברי אותנו, למה עושים את זה, מה זה בא לצלות? נכון, זה בדיוק בדרך. דברים אנחנו, לא נתמד. אז למה אנחנו צמים? זה קודם כל, חלק מלהיות מוסלמי, יש כמה דברים שצריך לעשות, שזה גם תפילה, לצום, ללכת למכה, לעשות את החאג', אוקיי, יש דברים שעושים כמוסלמים. אחד הדברים האלה, או שמעבירים זקה, זה נקרא בערבית, נותנים כסף לאנשים שצריכים, אז רמדאן זה חודש שצמים בו. למה בעצם אנחנו צמים? כחלק מלהיות מוסלמי זה משהו שאתה צריך לעשות, אוקיי? אז עושים. בנוסף לזה, זה למה עושים את זה? בשביל להרגיש את הכאב או את הסבל של אנשים אחרים, אנשים שאין להם אוכל, אנשים שיש להם... שאין להם את כל מה שיש להם, זה גם ללמוד להיות סבלני, כי להיות גם בצום, זה לא רק להיות צום מהאוכל, זה אוכל ושתייה, יש אנשים שחושבים שמותר לך לשתות תרופה כשאתה בצום, אז לא, אסור להכניס שום דבר לפה, חוץ ממברשת שיניים שזה גם מומלץ, אז לא מים ולא אוכל, אוקיי? עושים את זה, אי אפשר גם להיות בצום מכללות, או מעצבים,
אסור, אתה לא יכול להיות בצום ולהזיק למישהו או לקלל מישהו, זה גם חינוך, אוקיי? לחנך את הנפש שלך. וזה אחד דברים דרך אגב מאוד מאוד מאתגרים, זה לחנך את הנפש שלך, להיות טובה יותר. אז זה צום, אתה לא רק צם מאוכל ומים ושתייה, אתה צם גם מעצבים ומקללות ומכל הדברים הלא טובים, ללמוד להיות בן אדם סבלני, כי קשה לצום ולא לבטא את העצבים שלך, כמו שאיה אמרה מקודם ברמזור, אוקיי? וגם להיות בצום, אז זה מלמד אותך להיות מאופק, מלמד אותך להיות יותר סבלני, מלמד אותך להיות בן אדם יותר טוב, זה אלה הסיבות. עשית לי חשק לצום עכשיו. קודם כל, אני חושבת שאולי באמת נעשה ארוחת כזה שבירת צום. אתם אל תצומו, אני אצום, אבל נשבור צום ביחד. אני דווקא צריכה לצום. כמו שאומרים, צום קל, ושלכולנו יהיה סבלנות, לא משנה באיזה מצב, אם יש לנו אוכל או אין לנו, אחד לשני, תמיד. אני רוצה להגיד תודה ענקית לכל הבנות ואנשים שהשקיעו במיזם הזה, ולכל החברים והחברות שהגיעו. אני מאוד מאוד מודה לכם, אתם עשיתם לי את זה מדהים, למדתי מאוד מכם, אני אוהבת אתכם ממש, מעריכה אתכם, ובמקום אחר אולי, או לפני כמה שנים היינו, כשמישהו יקשיב לשיחה שלנו, והוא לא באמת מכיר את החיבור הזה, אולי יגיד שאנחנו אנשים שחיים בסרט. אז כן, אנחנו חיים בסרט, והסרט הזה אנחנו נגשים אותו, והוא יקרה. אני מודה למשפחה שלי, יש פה את בעלה של דודה שלי, שאני אוהבת אותו, ויש פה את אבא שלי, וחברה טובה שלי שהיא ליד אבא שלי שגם צופה בי. אמא שלי, המלכה של חיי, היא לא יכלה לעלות, אבל נראה לה את ההקלטה. אז תודה לכם שהייתם פה בשבילי, מעריכה מאוד, תודה. תודה רבה גדיר, תודה למשפחה של גדיר.